החוץ שלי, זאת אני נטע בטטה, והיום אני הולכת להכין אורז! אנחנו תראות לכם איך להכין אורז לבן, מושלם, שמתאים לאוכל קוריאני. כן. לפני שאני עוברת לסרטון, קודם כל תעשו לי לערוץ שלי, תעשו לייק לסרטון, כמובן תגיבו, ויאללה, אפשר להתחיל. מייקל. הנה האורז שלי, וזהו, זה מוכן, וזה יהיה פשוט האורז הכי טעים לאכול בכל ארוחה קוריאנית. כל האוכל הקוריאני שאני אראה לכם בעתיד, וכל האוכל הקוריאני שכבר הראיתי שמשתמשים בו עם אורז, כמו בסרטון של הביבימבאפ, זה האורז שהשתמשתי בו. אז תודה רבה שצפיתם בסרטון הקצרצר הזה, אני מאוד מקווה שנהניתם ממנו. תירשמו לערוץ, תעשו סאבסקרייב, לייק, תגיבו, תשתפו, אני אראה אתכם בסרטון הבא שלי. ביי!